עוד ישמע, ריקוד של יונתן גבאי, סגנון חסידי, שימו לב, אנחנו על קו המעגל, רגל ימין, תנועה נגד כיוון השעון, רגל ימין, אחת, שתיים, שלוש, ענף, שמאל, שתיים, שלוש, ענף, ימין, נדנדה, קדימה, אחורה, קדימה, אחורה, סיבוב על קו המעגל ימינה, שתיים, שלוש, ארבע, וחוזר, שתיים, טטטם, זה חוזר פעמיים, החלק הראשון, בואו ביחד, החל ו... עוד ישמע בערי יהודה, נדנדה, שתיים, שלוש, ארבע, חמש ושש ושבע, הופ! עוד ישמע בערי יהודה, ובחוצות ירושלים, הופ! חלק שני, הצידה מאחור, שלוש פעמים, חמש, שש, שבע, שמונה, טירה, טטם, טרי, טטטטם, עכשיו הצידה מאחור פעם אחת, שלוש, ארבע, חמש, ושש, ושבע, שמונה. חת ענף, חת ענף, סיבוב, שתיים, שלוש. הופ, והכל מתחיל מההתחלה. כל החלק השני, ימינה, החל ו... טירה, טירה, טירם, טריטה, טירתם. טירה, טרה, טירם, טריטה, טטטם. אחת ושתיים, שלוש, ענף, הטירה, טרתם. אחת ענף, אחת ענף, סיבוב, ושתיים, שלוש. הופ, עוד. עם המוזיקה, בבקשה.